נסתכל עליך. ברוכים הבאים לערוץ טוב, מוזמנים לעקוב אחרינו באתר האינטרנט שלנו, בפייסבוק, האינסטגרם, בטוויטר, טיק טוק ואפילו ביוטיוב. לא לשכוח ללחוץ על הפעמון ולהצטרף לקהילת המנויים שלנו. נמצא איתנו כאן ישי גרין, יזם הייטק, מראשי מחאת הייטקיסטים, גם איך זה נקרא? אחים לנשק. כן. אבל רגע לפני שאנחנו מדברים, חסות. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. ישי גרין, שלום לך, בוקר טוב. אהלן. אני עוקב אחריך קצת. אוקיי. ואני מבין שיש לך תוכנית לשלום בעם, ואתה בכלל אוהב חרדים, ואתה חושב איך לחבר את כולנו. ואני נזכר בסרטון המפורסם, שבו רואים אותך משליך כסף כלפי החרדים, והם לא שיתפו פעולה, לא התכופפו ולא עשו כלום מהרצפה, יחזבו אותך? אתה חושב שזה היה כסף אמיתי, או שזה היה כסף מונופול שאף אחד לא היה מתכופף בשבילו? מה אתה חושב? אז גם צחקת עליהם, שלחת עם כסף מונופול, הם זיהו את הפייק. אני קודם כל לא זרקתי עליהם את הכסף. אוקיי. אבל בוא נתחיל מההתחלה. אתה מלכה. ספר לי. אמא שלי, סבא שלי וסבתא שלי הם מלכה. הנה גילוי, תראו איזה גילוי. אני לא מכיר אותו מקודם, אין קשר. מושב נגדים. אז אני אומר, סבא שלי היה לו בית כנסת, אני בעצמי לא אדם מאמין, אני יודע שיש אלוהים. מבחינתי קיומו של האל הוא יותר אמיתי מזה שאתה יושב מולי. אז בוא נתחיל עם זה. יפה מאוד. אז מה אתה עושה אצל... ויותר מזה... מה אתה עושה בצד הזה שמוחה נגד עם ישראל? שנייה רגע. את הבוקר אני מתחיל בתפילה. אני לא, אין בוקר שאני לא קם ומתפלל, אוקיי? וזה מאוד מאוד חשוב להבין. שתיים, הזכרתי לך שאני מרוקאי. מרוקאי טוב, כדי להיות חברים, קודם צריך לריב. ואני רציתי שיקשיבו לי, ולכן אני גם פה. האקט הפרובוקטיבי, זה נקרא הייטק. איך שומעים עליך? אתה עושה משהו שהוא קיצוני קצת, לא מזיק לאף אחד. והמסר שלי זורק את השטרות האלה, היה מסר כפול. עכשיו נגיד, בוא נעשה את זה פשוט, לא נעשה את זה מסר כפול, מסר נורא פשוט. אנחנו יהודים, גם אני יהודי, ואנחנו רבים על כסף. כל הסיפור כולו מבחינתי, זה מריבה על משאבים ועל כסף, וזה לגיטימי. זה הכל, זה מה שניסיתי להגיד בזה. אז בגלל זה הלכת לזרוק אותו על חרדים, אני לא שמעתי את החרדים באים אליך ואומרים, רוצים כסף, רבים על כסף. אבל הנה, תראה מה קרה אחרי זה. לימים, אתה יודע, אני הרבה פעמים רואה את הנולד, כי זה תפקידו של איש הייטק, ולימים עכשיו נוצר קרע מאוד גדול בעם. יש כעס מאוד מאוד גדול כלפי החרדים. שנייה רגע, מה אתה צוחק? לא, כן, אתה מדהים אותי. מה זה נוצר קרע? הקרע זה בעקבות המחאה שלכם. החבר'ה האלה שבאו ויצרו את הקרע, ועכשיו אתה בא ואומר, שאני ילד, אנשים מודאגים נורא. מהחרדים, אני יודע מה שאני ילד, אני שומע את זה, מה יהיה עם הדמוגרפיה של החרדים, משתלטים על העם וזה. אני, כשאני מסתכל על החרדים... אגב, רגע, בוא נזכיר, אתה נראה לי בין כמה עשרות שנים, נכון? אתה לא בין 15. אני בין 45 בקרוב. יפה, אז בכל העשרות שנים האלה, מה שהבטיחו לך שהחרדים ודמוגרפיה וזה, מה קרה? משהו השתנה באופן דרמטי? משהו כן, יש יותר ויותר חרדים, והם לוקחים יותר ויותר מתקציב המדינה. אבל בוא תשאל אותי, האם אני נגד לתמוך בחרדים ובתפילה היהודית? מה המספרים, אתה יודע? כשאתה אומר, הם לוקחים מתקציב המדינה? מה שאני רואה, 11.2 מיליארד שקל. אני אסביר לך מה הסביר לנו מישהו, אוקיי? אוקיי. יש תקציב, כמו עסק, כשאתה פותח עסק את הדלת פה של טוב, קודם כל יש את מה שאתה חייב לשלם. ואז יש לך את האקסטרה. את האקסטרה אתה יכול לעבוד איתו. בעצם, לתקציב המדינה, בשביל להרים את מדינת ישראל, להתניע את היום של תקציב המדינה, זה איזה 410 ו-420 מיליארד. זה 468 מיליארד שקל תקציב המדינה. לא, נכון, אבל 410 זה... אין, בלי זה המדינה לא מתחילת הבוקר. אוקיי. Okay. נשאר 60, אותו מחלקים. Okay. הוא השומן. Okay. מהשומן הזה לקחו 12 מיליארד בשביל החרדים. לא נכון, 2.8. מעולה. אז אני בדקתי. אז אני לא יודע מה איתך, אני בדקתי. אני בעד לתת להם 12 מיליארד, איך אני איתך? אבל לא, אבל בוא נסתכל רגע, אתה איש הייטק, אתה איש הייטק. אבל רגע, אתה מנסה לריב איתי ואני בעד. לא, לא, לא. אז אני מבקש שנייה להגיע לנקודה. עוד לא שמעת אותי רב. מה לעשות שלום? מה נעשה שלום? אז בוא נעשה שלום, אבל כדי שנעשה שלום, בוא נשים את העובדות. אבל אתה מסביר לי מה שהקהל שלך יודע. אני לא משנה, לא, לא, לא. אני בא לתת להם כמה שיותר. אבל אני מדבר איתך, אני לא מדבר עם הקהל שלי עכשיו. עכשיו אני מדבר איתך. אוקיי. כשאתה בא ואומר, הם לוקחים מתקציב, והם חרדים. זה מה שאמרת. לא, אני אומר. נחזיר אחורה? לא, אני לא אומר את זה. בוא נשים את המספרים, רגע, בוא, שגם הקהל ידע. אבל מעניין אותי המספרים. בוא נתקדם רגע. אבל אני באתי להביא שלום, אחי, אין לי זמן. אז אני רוצה את השלום. אני אתן לך את כל הזמן של העולם. אני רוצה שלום. תגיד מה שאתה רוצה עכשיו, אני רוצה שלום. אז בוא נדבר רגע. החרדים באוכלוסייה 15%, סדר גודל, משהו כזה. כן ירבו.
כמה הם מקבלים מתקציב המדינה? 2.8 מיליארד מתוך 468 מיליארד שקל של תקציב המדינה, בו שנינו מבינים שזה פחות מחצי אחוז, זה בדיחה. אבל זה לא מזה התקציב, הם מחשבים את זה, אני יכול לזה לדעתם. האם אני אחשב את זה גם מתוך ה-60 מיליארד, זה עדיין בדיחה. ביחס לגודל שלהם באוכלוסייה. ובואו לא נדבר על ממשלה קודמת שזרקה 53 מיליארד שקל על אותם 18% בני דודנו, מה שנקרא. ואז אף אחד לא צעק, ואתה לא רצת וזרקת כסף, ולא כדי, לא ניסית לעשות שלום בעם וכו'. בגלל זה אני אומר לך, כשבאים אתה אומר לי, אני רוצה לעשות שלום בעם, אדרבה ואדרבה, אני הראשון שילחץ לך יד. אבל בוא נשים את האמת על השולחן ולא נתחיל לדבר בהנדסת תודעה. יאללה, אתה צודק. אפשר להתקדם מזה? עכשיו בוא נתקדם. מה ההצעה שלך? אני רוצה לדעת מה ההצעה שלך. בוא נתחיל מהחרדי. אני רוצה להגיד כמה מילים על החרדים ולמה הם יקרים לליבי. אם יש נושא שמעניין אותי לדבר, כאילו, סליחה, דיברת על הכסף, אחי, זה שיאמם אותי, סליחה. זה פשוט שיאמם אותי, כי זה תומעה. אבל אתה הלכת וזרקת עליהם כסף. אבל זה תומעה, גם הזריקה שלי, זה הכל תומעה, אחי, זה לא מעניין אותי. אני עכשיו שנייה אומר לך מה זה. רגע, רגע, אנחנו רוצים לראות, בוא שכל הצופים ידעו על מה מדובר. הנה, פה זרקתי את הכסף, יופי. פה אתה אומר שטרות של מונופול. אז בזמנו זה לא הוצג כשטרות של מונופול, זה היה מדובר. כי הם שיקרו. הרי אם אני הייתי זורק כסף, אני משוגע, אחי. קודם כל, לא יודע. אז אני הייתי זורק כסף. קנית את החולצה המצחיקה הזאת. אני הייתי זורק כסף, לא קניתי שום דבר. זה גם עולה כסף. אבל אתה לא נותן לי להגיע לזה, יש לנו מעט זמן. אל תדאג, תקבל זמן, ואם צריך, אתה תבוא עוד פעם. טוב, סבבה, יופי. יאללה, בוא נמשיך הלאה. אפשר הלאה, מתקדמים. כמה מילים על החרדי, ובכלל על תפילה, ועל משמעות הדת. מבחינתי, אדם שרוצה להקדיש את ימיו לתפילה ולהתקרבות לאל, צריך לעשות את זה. למה אני רואה את זה ככה? אני חושב שהחרדי מקדים את זמנו. הוא חוד החנית, של התרבותיות האנושית. מדוע אני אומר את זה? אנחנו חיים בעידן מאוד מתקדם של טכנולוגיה. אוקיי, אני עשיתי כבר 6 אקזיטים, 7 אקזיטים, מסופר, ואני מעורב בחברות שהכניסו למדינת ישראל 50, 60 מיליארד דולר, אוקיי? באמת, נתתי תרומה למדינה. וגם נלחמתי בצבא, עשיתי עם כל מיני דברים. נלחמתי כאילו דלת דיגיטלית, כן? אני לוחם דאטה, מה שנקרא. הכל בסדר. אז אני אומר, אני לא עכשיו בא, מגיע מאיזה מקום מטומטם. ואני אומר, מדוע עם חוד החנית? כי בעצם עם ההתקדמות הטכנולוגית, אנשים פחות ופחות יצטרכו לעבוד בעבודות יצרניות מהסוג שאנחנו רגילים, שאני הולך לעמוד בתחנת דלק, זה יעשה קפה וזה, לא יודע, יבנה בניין וזה זה. זה הולך ומצטמצם, ומדינת ישראל צריכה להתכונן, בתור, אם אנחנו חושבים שאנחנו יהודים וחכמים, בוא נתכונן לעתיד שבו 50% מהאוכלוסייה לא עובדת. והחרדים יראו בתור משהו קטן. ולכן אדם שלא רוצה לעבוד במדינה, מסיבותיו הוא, בין אם הוא אומן, ובין אם הוא רוצה להתפלל וללמוד, מדינת ישראל צריכה ללמוד לתמוך בו. אם לא היו מעברים את התקציב הזה, חס וחלילה, לחרדים, מה היה קורה? מה היה קורה? הם היו חיים בעוני. מה היו עושים איתם? זה היה נורא, הם גם ככה חיים בעוני. אתה מכיר חרדים באופן אישי? כן, אחי. שאלה מאוד מעניינת אותי. ברור שאני, אני אומר לך שהנושא האהוב עליי והמעניין אותי ביותר לדבר, זה על התורה. אתה יודע איך הם חיים? מה רמת החיים במגזר? נורא. נורא. יש אנשים 15 איש בדירת שני חדרים. נורא, אחי, לבכות. ואתה מסתובב לבני ברק, אתה רואה שהם בונים מתוך הזה. לא, אבל אתה... זה צמרות עושה לי. במדינת היהודים? לא, אבל אתה בא ואומר, אם לא יהיה תקציב... לא, הם יכולים לחיות, הם הוכיחו שהם לאורך חסרות שנים, הם יכולים לחיות בצמצום. בגלל שיש להם את אלוהים, הם יכולים לחיות בצמצום. לא, זה בגלל שיש להם סט ערכים שונה משלי ושלך. אוקיי, אני חושב שבגלל שיש להם את אלוהים, אתה אומר סט ערכים. ולבוא לדבר על שלום, עכשיו בוא נגיד מה, איך עושים את השלום בעם. בוא נשמע. אוקיי. אז אתה יודע, בהתחלה יגידו שלך, בהתחלה יתעלמו ממך, אחרי זה יגידו לך, אתה משוגע, שזה השלב שאני נמצא, אומרים לי שאני משוגע, אחרי זה כולם יצטרפו אליי. אז אני אומר, הפתרון הוא נורא נורא פשוט, והוא נמצא אצל איש אחד. זאת אומרת, אני תולה את כל יהבי, אני יודע מי האיש, אני שמעתי את הרעיון. ביצחק מירילשווילי. למה אני תולה בו את התקוות? אוקיי. אחד, הוא איש תורה. שתיים, הוא נדבן, אמיתי. לא נדבן בכאילו של תורם וזה, תורם ובאמת נותן סכומים, וגם אם הוא נותן רק מעשר, בכמות כסף שהוא עושה, זה כאילו, זה סכומים מטורפים. ואני אומר כזה דבר, שיצחק מירילשווילי יכול להיות אהרון הכהן בן זמננו, והוא יכול להיות גם רוטשילד, ואני אגיד לך איך. מה שיצחק צריך לעשות, זה כמו שאתה מביא אותי לפה, ונותן לי לדבר, לקחת את הערוץ הזה, כי הערוץ הזה, ערוץ 14, נתפס בקרב האנשים שאני מגיע מתוכם. אוקיי, אני חי בתוך עמי. הם רואים בדבר הזה את העמוד שעומד בין המחנות. עכשיו אני אומר לך, עזוב אותי ביבי, לא ביבי, שרי כנסת, האם הם עושים ככה או ככה, לא נכנס בכלל לזה. אם הם צודקים או לא צודקים, לא רוצה לדבר על הדיון הזה. אני אומר, צריך אדם משכמו ומעלה, אחד, אדם אחד, שירים את הכפפה ויגיד, חלס חבר'ה, לא יודע מי צודק, מי לא צודק. אנחנו עכשיו, שניכם תדברו על אותה במה. ברגע שישימו על אותה במה של ערוץ 14,
את הצד הזה ואת הצד הזה, יראו ששניהם, סליחה על הביטוי, לא צודקים. ושניהם גם צודקים. כי לאמת יש אינסוף פנים. גם לאלוהים, לאלוקים, יש לו אינסוף פנים. אתה יכול להגיד שאתה ראית את אלוהים? הרי אלוהים זה האינסוף, זה הנצחיות. ואותו דבר גם האמת. כי האמת זה אלוהים, והוא אינסופי. עכשיו, אם יבוא יצחק, באמת, ואני מתפלל, רק תשב איתי חצי שעה, אני אשכנע אותו לעשות את זה. הוא בשבילו זה עוד עסק, הערוץ 14. אתה יודע איזה בן אדם תותח זה? אתה יודע איזה תותח הוא? באמת, אני אומר לך, אני בדקתי עליו. אני אמרתי קודם כל לבדוק אם הוא משחק. בוא נתקדם רגע, בוא נתקדם. בוא נראה אם הוא משחק. בוא נתקדם, הבנתי. הבן אדם איש ישר. יצחק מירלשווילי, זה המפתח לכל הבא. עכשיו, אני אשאל אותך שאלה, אתה רואה בו איש כזה, דמות כזו? הוא רוב הסיכום הוא לא יקשיב לי, אבל אם הוא יקשיב לי... אבל איך יקשיב לך? אני שמעתי אותך צורח עליו בהפגנת... בהפגנה מוצא שבת. הסתכלת על רקטה של 30 שניות, אם אתה מסתכל על כל הנאום, כל הנאום אני רק מחמיא לו. כל הנאום אני רק מחמיא לו. אתה מחמיא לו, ובסוף אתה, מה אתה רוצה בעצם? אני אומר לו שהוא האיש, אני מתחנן אליו, אני בוכה אליו שיפסיק את המלחמת אחי. אתה דורש ממנו. לא דורש ממנו כלום, אני לא עובד אצלי. הוא לא עובד אצלי. הערוץ שהוא הקים, שמשמיע את הצד השני, יפסיק לעשות את זה. לא! זה מה שאתה אומר? לא, חס וחלילה. אתה ביקש, שערוץ 14 יפסיק לשדר. ינון מגל לא צריך לדאוג, לא מבקש שפטרו את ינון מגל. אין לי עבודה אצל ינון מגל. אז אני אומר לך, זה לא מה שאני מבקש. אני לא מה שאני מבקש. למה אתה לא פונה לערוצים הבאמת חזקים, ל-11, 12, 13, כל האלג'זירה למיניהם? למה אתה לא פונה? אני אסביר לך למה. כי השינוי יגיע לא מהערוצים, אלא מהדמות, מהאישיות, הרי מי זה, אתה יודע, בוא ניקח... עזוב, מי מכיר את יצחק מירלשווילי מחוץ לתחום התקשורת? אף אחד, בוא, הציבור, אני אצא איתך עכשיו לרחוב, תגיד את השם שלו, אף אחד לא יודע באמת מי הוא. יודעים מי הוא, באים אליו... כמו שלא יודעים, אבי ניר, אני אשאל את רוב האנשים, היום לא אף אחד לא יודע מי הם. לא, בסדר. אני לא הבנתי, תתפוס את יצחק מירלשווילי, הוא ישנה את הערוץ, יעשה אותו ערוץ כאוות נפשך. איך זה מביא פתרון? אני לא רוצה ערוץ כאוות נפשי, כי אז זה לא טוב. אם זה ערוץ שישדר את מה שאני אומר, יהיה ערוץ הזוי, אחי, עזוב. יהיה ערוץ משוגע לגמרי. אני שמעתי את חיים לוינסון אומר שזה ערוץ הזוי כבר היום. רגע, אז שהוא יגיד מה שהוא רוצה. אני אומר ככה, זה לא אני. אני אומר ככה, אם הוא ייקח את הערוץ הזה, אוקיי? ויהפוך אותו לקול שהוא דמוקרטי, מה זה אומר? שהוא אמיתי. זאת אומרת שהוא יחלק אותו. לא אומר שישיבו את ליאור שליין יחד עם ינון מגל. לא צריך. רגע, אני יכול להיכנס איתך לזה, לעשות עוד שיחה. אמרת לי שיש לך פתרון, עם החרדים ועם הכל... איפה הפתרון? אני עוד לא שמעתי כלום. יפה. אז אני אומר, ההתחלה של הפתרון זה אדם אחד שלוקח אחריות לא על להביע את דעתו, אוקיי? ולהגיד זה צודק וזה צודק. אהרון הכהן, הוא לא היה אומר, בא לזה ובא לזה ואומר לו, תקשיב, הוא צודק, עזוב, לך איתו. לא. לא היה מגיעים לשאלת התוכן אפילו. טוב, בוא, אנחנו מדברים הרבה על יצחק מירלשווילי והוא לא פה, ואני לא מבין עדיין... אתה יכול לסדר לי פגישה איתו? לא. אתה לא מכיר. לא יכול לסדר לי פגישה. אוקיי, סבבה, אוקיי, נגיע לבסוף. אני רוצה להתמקד. מה הפתרון שלך? עזוב אותי... מה אתה עושה? עזוב אותי מיצחק מירלשווילי. מה אומר מכל אחד אחר? להגיד לי שההוא זה הפתרון, זה נהדר. מה אתה עושה? אני... בוא לרגע, לפני מה שאני עושה, אני רוצה להגיד לך איך אני רואה את המצב. אני רואה ששני הצדדים, אוקיי? נו. הצד שאני נמצא בו, שזה מחאת הייטקיסטים וזה, אני רואה מה כותבים בקבוצות, אני רואה מה מטריד אותם, אוקיי? הולכים ומתבצרים בעמדותיהם ומשוכנעים ששודדים את המדינה. ושחבורה של אנשים שאין להם מושג, שהם לא מקצוענים, שרק ממנים את החברים שלהם, זה מה שהם רואים, זה מה שהם רואים, עזוב אם זה נכון או נכון. והם יותר ויותר נכנסים ללחץ, אוקיי? ולהיסטריה. מי גורם לזה? האמת שלהם. לא האמת שלהם, בוא אני אגיד לך משהו. מירי רגב לא גאונה, בוא נודה באמת. לא, כי זה, בוא סטופורופקי גאון. עזוב את ההוא. איפה המוח היהודי? למה לא שמים גאונים בכנסת, אחי? בחברי ממשלה. כי בכנסת, קודם כל אני לא מזלזל באף אחד, אבל בכנסת בוחרים אנשים על פי פעילות ציבורית, על פי קהל תומך, וזה עובד ככה. אלא כן, אתה במפלגת יש עתיד, ואז אתה נבחר על פי נאמנות למנהיג, אחד אלוהינו יאיר לפיד. לא קשור, חוץ אנשים אינטליגנטים. מי זה איש אינטליגנטי שלו? אלה שקופצים שם על השולחנות? מי? מי האנשים אינטליגנטים שלו? עזוב, אני לא אכנס לשמות, אבל יש שם מספיק כאלה ש... אני מטריד אותי, עזוב, בסוף. גם חיות שם זה מילה עדינה. למה התחושה היא שלא מנהל... למה את החברות... אז בוא אני אגיד לך, שמעתי אותך הרבה. החבורה של ליימרים מנהלים את המדינה. שמעתי אותך הרבה, תן לי עכשיו לדבר. יאללה, נו. אני גם בתחום הייטק, מעל 20 שנה, לא יזם מבפנים, האלה שלמטה, הפועלים השחורים, בסדר? תקרא לזה איך שאתה רוצה. פועלים שחורים בהייטק, שנינו יודעים כמה הם מלכלכים את הידיים. יש הרבה מאוד אנשי ימין, מצביעי ליכוד בהייטק, שאני יכול להגיד לך, עד 2015 אף אחד מהם לא עז לדבר.
היו מה שנקרא ימני בארון. למה? כי מה פתאום שתפתח את הפה ותגיד, כי יחשבו שאתה בבון, בדיוק כמו שציירת. הגאונים, זה בהייטק, והגאונים מן הסתם מצביעים שמאל. אז לא, זה לא המצב. אני מכיר אישית לפחות שלושה יזמים, ליכודניקים שגם תורמים באירועים של הליכוד, והם נשארים בארון, הם מפחדים לדבר, כי יפגעו להם בקשרים עם הקרנות, ויפגעו להם בקשרים עם העסקיים, וזה בדיוק. אז קודם כל, בוא, אל תיקח את ההייטק רק אליכם. ההייטק לא רק של השמאל, וההייטק לא חושב שאם אין דמוקרטיה, אין הייטק. אתה חושב שאם אין דמוקרטיה, יש הייטק? אני רואה את סין, מעצמה, דמוקרטיה לא בדיוק שם, וההייטק שם בורח. אז זה לא נכון, לסין יש להם כסף פנימי. קודם כל, לסין יש כסף פנימי. בישראל, אם אין דמוקרטיה, לא יהיה כסף. זה לא נכון. הלכת למקום אחר. אוקיי, טוב. אתה הלכת למקום רחוק. איזה יופי, שמאלני קורא לי נשמה, תצטטו את זה, אני מעלה בטוויטר. אני לא שמאלני. הוא לא שמאלני גם, והוא גם מרוקאי. נכון. רגע, אבל אתה צועק, אין דמוקרטיה, אין הייטק. אני רוצה להגיד לך שמלכתחילה כל הסיסמה שלכם היא בולשיט אחד גדול. מה זה אין דמוקרטיה? איך בדיוק הממשלה הזאת נבחרה? בקולות של מי? מה, בא יום אחד בנימין נתניהו... זה באמת מעניין אותך? רגע, לפני זה אני אגיד לך, בא בנימין נתניהו ומינה אנשים ואמר, אתה תהיו במפלגה שלי כמו יאיר לפיד? אצל יאיר לפיד אין דמוקרטיה, אצל יאיר לפיד אתה תצביע נגד, תשאל את עופר שלח, אתה תעיז להתמודד מולו, אתה לא תמצא את עצמך בחיים הפוליטיים. השאלה אם זה באמת מעניין אותך להבין. השאלה אם זה באמת מעניין אותי לשמוע אותך. אבל הדבר הכי דמוקרטי שקיים משהו שלא קיים באף מפלגה אחרת כמעט, יש אולי במפלגת העבודה, וגם שם המפלגה הולכת ונעלמת, כי בשמאל לא אוהבים דמוקרטיה כנראה. אז לבוא ולצוק אין דמוקרטיה? מה זה אין דמוקרטיה? איפה אין דמוקרטיה? תגיד לי, מערכת המשפט שאתה מגן עליה, מי בדיוק עושה איזונים ובלמים למערכת המשפט? אני אסביר לך. מי בדיוק מפקח על המערכת הזאת? אני אסביר לך שנייה רגע. זה נורא נורא פשוט. מקשיב. בקפיטליזם, אחי, ואני מגיע מהקפיטליזם, אוקיי? יהודי. אוהב קפיטליזם, אוהב להרוויח כסף, אוהב לבנות עסקים. דרך אגב, היום אנחנו רושמים את החברה השישית שלי. ואמרנו, איפה מקימים אותה? בישראל או בדלוויר? או ביהיה בתולה? ואיפה הקמנו אותה, אתה חושב? לא יודעת, יש כאלה חברים שלך שהקימו אותה בחול. הקמתי אותה בישראל. יש לך חברה שהוציאה את הכסף מהארץ, נתגז, פפאיה. אבל זה בגלל שזה שיקולים קפיטליסטים, זה לא קשור. לא משנה, הפסיד את כל מה שהוציאה. לא, היה איזה בנק שקרס. איזה קרס? כיסו את זה תוך שתי שניות. אה, כיסו. הרוויחה מזה משהו כמו 50 מיליון דולר מהלך הזה. זה לא מה שעושה. זה הולך למשכורות לעובדים ישראלים, זה רק טוב שהיא עשתה את זה. אבל שנייה רגע, תן לי להסביר למה אין הייטק בלי דמוקרטיה, וזה אמיתי. בעולם הקפיטליסטי אין סנטימנט, אין בכלל, לא סופרים אותך, אוקיי? זה הכל איך עושים כסף, אוקיי? וכשאין מערכת משפט עצמאית, אוקיי? וזה לא משנה שתגיד לי, היא עצמאית, מנקודת מבט חיצונית, אוקיי? כן. בשנייה שכזה דבר קורה, ובתהליך בכלל שזה קורה, שזה התהליך עכשיו, כל ההורדות דירוג אשראי, וזה בעצם, זה מייבש את הזירה. עכשיו, כרגע... סטופ. שני דברים. כן. אחד, אני אשאל אותך שאלה, כשאתה אומר לי שבלי דמוקרטיה אין הייטק, אז במערכת המשפט וכו' וכו', אז למה רוב יזמי ההייטק בישראל דואגים שבחוזה שלהם יהיה כתוב שבכל עניין משפטי, העניינים יידונו בבית משפט בחו"ל? זה אחד. שתיים... מי כותב את זה? מה זאת אתה לא מכיר את זה? אין לי את זה באחוזים שלי. כולנו מכירים את זה. הרי, גם כשיש חברות, השישית עכשיו. כל חברה שנכנסת לישראל ושמה פה כסף, דואגת שהעניינים המשפטיים לא יידונו בישראל. חברה חיצונית. כל חברה. בסדר, זה כן. כל משקיע מחול. נו. אף אחד לא סומך על בתי המשפט הישראלים, כי אתה תלוי היום במצב רוח של השופט הזה והשופט ההוא, ועל מי נפלת, כולם יודעים שבית המשפט הישראלי זה חישגד. תשאל כל עורך דין מתחיל יגיד לך. לא, ואם יהיה עכשיו מכל מיני שופטים, לא יודע מה, שהם, אני מאמין באלוהים והכל טוב, לא מאמין, אני יודע שיש אלוהים, אבל אם יהיה מלא שוטרים. שופטים שכאילו על הדגל שלהם, זה לא רק מינוי שופטים, זה לא רק מינוי שופטים. שעל הדגל שלהם הם יהודים, אחי, זה לא טוב לעסקים. הדיקטטורה זה לא רק מינוי שופטים. זה לא טוב לעסקים, אחי. זה לא טוב לעסקים. אם יהיה מלא שופטים, אחי, דתיים, נו. מלא דתיים כאלה של ארץ ישראל השלמה וזה, זה לא טוב לעסקים. מאיפה הבאת את זה? כי אני לא הייתי משקיע במדינה שיש שם אנשים שרוצים... אבל אתה ממציא עכשיו אגדה פעם. עזוב, זה לא על זה דיברנו, עזוב. אתה ממציא אגדה, אין... אני אומר, אבל זה מה ש... לא, אבל אתה מבין, אתה ממציא, אתה זורק דברים לאוויר, הקהל שלך שומע אותך, מתחיל לקבל פחד, מי שומע אותי? ואז אתה אומר, יש קרע, אתה יוצר אותו. מי שומע אותי בכלל? מה זה משומע אותך? אתה עומד בראש ההפגנה, צורח שם את ה-30 שניות שלך, כל העולם שומע. אני מייצג רק את דעתי, אני לא חושב שבהייטק מקבלים... במחאה מקבלים אדם כמוני. ידידי, אפילו... אני לא אדם סטנדרטי. אפילו אני הקטן
שומעים אותי. אז אותך, בוודאי שאתה עומד שם בהפגנה, שיש שם מאות אלפים לפי ערוץ 13, כמה הרבה פחות לפי המציאות, עדיין. אבל שנייה, בוא ננסה שנייה להגיע לשלום, כי אנחנו מבינים, מה אני רואה מהשיחה איתך? שאתה רגוע. זאת אומרת, אתה אומר, אני רגוע. עכשיו, תחשוב שיש לך 40% מהם, נגיד אתה אומר שאנחנו לא 40%. אני רגוע, כי אני לא אוכל את השטויות שאתם מספרים שם. שנייה, בסדר, מצוין. את האין דמוקרטיה, איזה דמוקרטיה? שנייה. תגיד לי, רגע, אם לא תהיה דמוקרטיה, אתה חושב שאני לא אהיה מודאג? אתה חושב שאני לא רוצה דמוקרטיה? בטוח שכן. נו, אז למה אתה חושב... אז זה מה שאני אומר שאבסורד. למה אני רגוע? כי אני יודע שזה בדיחה, הסיסמה הזאת שיש לך על החולצה. אז בוא נציין שנייה את האבסורד. האבסורד, שהיה מחולק. בוא נגיד שאתם 60%, לצורך העניין. אנחנו יותר. 80%, כי אתה מוריד את הערבים. לא, לא, ברור שאני מוריד את הערבים. מה זאת אומרת? זה מדינת העם היהודי, אני סופר רק את היהודים. אבל הם אזרחי המדינה, מה אתה רוצה לעשות? אזרחי המדינה יקבלו את כל הזכויות לטובת אזרחי המדינה. כשאני דן בעתידו של העם היהודי, אני מתייחס רק ליהודים. לא רוצה להיכנס לך עכשיו שערבי הוא גם בן אדם, אוקיי? כי יהודי גם פעם לא היה בן אדם בגרמניה הנאצית, אוקיי? עזוב, ערבי הוא בדיוק כמוך. והאלוהים שלו הוא בדיוק האלוהים שלך. אם אתה חושב שהאלוהים של היהודים הוא שונה מהאלוהים של המוסלמים, בוא לא נסתה, אנחנו יכולים לפתוח עוד דיון. אלוהים הוא אחד. זה לפתוח עוד דיון. בוא, תגיד לי רגע. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הוא אומר לישראל. לא שמע מוסטפה. שמע ישראל, תקשיב מדינת ישראל, תשמעו ישראלים. אדוני אלוהינו, האלוהים שלך, הוא אלוהים אחד. תחתכו גם את זה, נעשה ממנו מחזיר בתשובה. יש רק אלוהים אחד, אחי. ואותו אלוהים הוא גם אחד מטומטם, חושב שפסל הוא אלוהים. זה אותו אלוהים, הוא רק פשוט פרימיטיב, הוא מטומטם. יקירי, בוא נתמקד, אתה מפחיד פה אנשים, אין דמוקרטיה, למה אתה חושב שלא תהיה דמוקרטיה? אז רגע, אני רוצה להסביר לך, אני אומר 40% מהעם, אוקיי? שיש שם גם אנשים חכמים, יכול להיות שאתה חושב שאין לו חכם, אבל בינינו יש מכל מיני, אנשים חכמים, גם אצלכם יש פרופסורים וזה וזה, יש אצלנו אנשים מאוד מאוד מודאגים, מאוד, ברמה של, אני מתקשר, אני מחפש מהנדסים עכשיו, הסטארט-אפ החדש שלי, אומר לי שאני לא בארץ, עוד אחד לא בארץ, מה עשית? עזבתי. הוא דפק 10 מיליון שקל, זה עשה 50 מיליון שקל, לקחו את הכסף, עזבו. עכשיו אתה אומר לי, מה אכפת לי? שילחו. מי אלה בכלל? שילחו. אז אני לא רוצה שהם ילכו, החברה האלה. וזה אנשים מאוד טובים, עוזבים את הארץ. עכשיו תקשיב לי. יש פה 40% מהם מודאג. הם מטומטמים גמורים, הם מפגרים, עזוב. הם בכלל חושבים שהערבים הם בני אדם, הם לא יודע מה. הם בכלל חושבים שהחרדים לקחו 15 מיליארד שקל. הם בכלל חושבים שהחרדים זה אסון. עזוב. אבל הם סופר מודאגים. היהודים שמים מודאג. רגע, הם שולחים אלפי הודעות בקבוצות, הם הולכים להפגין, ואתה לא אכפת לך מזה. וזה מה שמפריע לי. לא אכפת לך מזה. קודם כל, מי אמר לא מזיז לך שאנשים האלה בוכים, שרוצים לעזוב את המדינה, שמוציאים פספורטים. עזוב, הם מטומטמים. ביבי גאון, מירי רגב גאונה, מטפלת בפקקים, האי מבריקה. הנה, הגענו להפגנה, רגע. לא, אני אומר, כל הממשלה הזאת חבורה של גאונים, מביטן על איזה, אחי, היהודי הגאון נמצא שם ומנהל את התקציב, סבבה. הם גם לא גנבים, הכל טוב. לא מגיע הגעתי. רגע, אתה רובס פה משהו? אבל אני אומר משהו, אתה רגוע. אתה נראה, אני מסתכל עליך, אתה מחייך, אתה חמוד אחי. אני מחייך כי אתה מצחיק אותי. אתה רגוע, אבל לא מפריע לך. אתה עושה לי קומדיה. אני אומר מה שמפריע לי, 40% מהעם שלך אוכל סרט, לא נהנה מהחיים, סובל. עכשיו רגע, בוא נעצור הכל. בוא נעצור הכל. סובל. העם שלך סובל. שנייה, העם שלי סובל. יושבים בערוץ 14 ובכל הערוצים, ולא מנסים להבין למה הם סובלים? ישי. נו, סליחה, התחממתי. ישי, יצא לך ההפגנות, יצא לך, הכל טוב. נכון, התחממתי. העם שלי סובל, העם שלי בסרט, העם שלי מודאג, ולי לא אכפת. לא אכפת לך. מי אלה שסובלים? מי אלה שנמצאים בהפגנות? מגיעים עם הג'יפים, יודע מה? הנאום של אמסלם, סופר צודק, עם הרולקסים, עם הג'יפים, מהחופשה. איפה רולקס, אחי? יש לי רק טבעת, אחי, של טבעת נישואים. שנינו מבינים. למה שהם... בוא, אני אתרום לך, רוצה לזרוק עליך כסף. למה שאיש עשיר כמוני ילך להפגין, אחי, אם לא בשביל הפריפריה? אני יכול לגור בכל מקום שאני רוצה בעולם. איפה אתם בשביל הפריפריה? אני מה שאני רוצה אני מקבל. אני מה שאני רוצה אני מקבל. אתם נלחמים על הכוח, על השני. לא איזה כוח, מי צריך כוח? מי? החברה האלה, הייטקיסטים, הוא מיליארדר, ששם אחי מיליונים כדי כמו מודאג? אז אני אגיד שהוא מטומטם. בוא, רוצה לגעת בהייטקיסטים? חבר'ה, משהו שאתם לא יודעים, ואיש, אני לא מספר לכם. מה אני מספר? בוא, הייטקיסטים בשנת 2015 פנו לראש הממשלה בנימין נתניהו, אמרו לו, בנימין נתניהו,
קשה לנו, יש מצוקה בענף, אין אנשים, תאשר לנו להביא הודים מחול. הודים, אין הודים בארץ, בכלל לא עבדים. רצו להביא, ברור שאין הודים, ברוך השם על בנימין נתניהו, ששם לכם ברקס, ומאז הם סורים אותו. הודים הם אחי, איזה מתחנתים גרועים הם. מה אתה מדבר? מי רוצה הודים? הם גם עובדים עליך, אחי. יש להם אופי כאילו בעייתי. לא, אני אומר, זה אנחנו נעשה עוד הייתם. זה קצת גזעני, כאילו. זה אנחנו נעשה. זה כאילו הקטע הגזעני, הבאתי לך כדי להיות אחד. נעשה עוד הייתם, אני אעלה אותך לאיזו שיחה שלי עם כמה עודים. אבל, חבר'ה, הייטקיסטים ב-2015 התנפלו על בנימין נתניהו, תביא לפה עובדים מחול, בואו, לא יודעים, הם רצו להביא מקפריסין, מטורקיה, כל מיני, הם רצו להביא כדי להציף את השוק בהייטקיסטים, להוריד את המחיר, בנימין נתניהו בדק, בחן, הבין בדיוק את הפטן, שם להם ברקס, ומאז הם מריצים את יאיר לפיד. רגע. איזה שקר, איזה בושה, אתה לא מתבייש. רגע, איזה רגע, איזה שקר גמור. בואו, הוא יסיים את ההצגה שלו ואני אמשיך. סיימת את ההצגה? כן. חבר'ה, למי שלא מאמין לי ואוכל את ההצגת איזה שקר, יאיר אתה לפיד... אתה אומר שאני שקרן. יאיר לפיד, אחת הפעולות הראשונות שהוא עשה כשהוא עלה לשלטון לאיזה רבע שעה, היה לאשר את כל הנושא הזה של הבאת עובדים זרים לתעשיית ההייטק, אמנם במצומצם, אבל הוא אישר, ועל זה הם נלחמים, כל ראשי תעשיית ההייטק מעודדת את יאיר לפיד. איזה קשקוש! אבל תראה איך יצאת את זה. לא, זה טמטום! אני לא מאמין שכאלה דברים אתם אומרים, אחי. אני יודע, אני לא צופה בערוץ 14 בזה. זה יוצא מבן אדם שזה הכסף על החרדית. בוא'נה, זה הזיה. זה הזיה להגיד כזה דבר. אחי, אני יש לך 6 חברות. אני מושקע ב-15 חברות. חבר'ה, כתוב לו, למי שמפספס, הוא אומר שאני הזיה, זה בן אדם שהולך לחוצה. אין הייטק בלי דמוקרטיה. אין דמוקרטיה. איזה מדינה לא דמוקרטית יש בהייטק? חביבי, בישראל... אין מדינה לא דמוקרטית. ישראל היא הדבר הכי דמוקרטי שקיים, לפחות במרחב הזה. מה זה בינתיים? למה? הממשלה הזאת, הממשלה הנוכחית שאתה מאיים עלינו מפניה, היא ממשלה שתחלה את ימיה תוך 4 שנים, אולי 5 גג. לא יודע בדיוק מה החישוב. 4 שנים, בואו לצורך העניין. זאת שלפניה, זו שלפניה, שעלתה לפה במרמה ובעונה ובגניבת מצביעים, לא משנה, עזוב, לא נתווכח. נפתלי בנט זה אחת אחת. לא נתווכח. דיר בלקום להגיד מילה רעה לך. חס וחלילה, שאני אגיד מילה רעה על נפתלי בנט, חבר'ה, אתם מכירים אותי, אני בחיים לא הוציא מפי מילה על נפתלי בנט. אוקיי. נעשה רגע דומיה לטובת השנייה הזאת, אבל בואו, הממשלה הקודמת, איך שעלתה, וההתעלמות שלה מרוב העם, כולל בוחריה שלה, זה הדבר האנטי-דמוקרטי. אגב, כשאתה צועק, יצחק מירלשווילי וערוץ 14... מבחינתי הממשלה של בנט הייתה הממשלה הכי טובה שהייתה פה 20 שנה. תקשיב, בלי ערוץ 14, היו פה 4 ערוצים שמדברים באותו קול, משמיעים תמיד את הצד האחד, מייצגים איזשהו צד בעם, ולא מייצגים את הרוב, לא מסכים את מה שמעניין את רוב העם, עד שבערוץ 14 הוא ישמיע קול אחר. וערוץ 14 זה כבשת הרש, זה משהו מאוד קטן, ופתאום אתם מפגינים, ואתה מצפה שיצחק מירלשווילי ייתן לך את הפתרון, יהיה אהרון הכהן. לא, אני רוצה שהוא אהרון הכהן, אני מאמין שזה הוא הבן אדם. יכול להיות שאני טועה, אני הרבה פעמים טועה, אבל אני חושב שאחד רק צריך, אדם אחד יש שם מוכן לעשות. מה אתה מוכן לעשות? עזוב אותי, עוד פעם חזרתי ליצחק מירלשווילי. אתה רוצה שלום העם? מה אתה מוכן לעשות בשביל שלום העם? חוץ מללכת ולצעוק במקום שאני... אני רוצה מישהו, אני רוצה מישהו חשוב, חכם, נו, שיבוא להסתכל על הטיעונים של הצד השני. נו. עניינית, לא עכשיו, הוא אומר ככה, אני אמרתי ככה. הוא זה, הייטק עשה זה, לא קשקושים. אני מכיר אחד, ייכנס עניינית. לא יצחק מירלשווילי. אוקיי, תביא לי מישהו אחר. אני מכיר אחד, יזם הייטק, עשה כבר 6 אקזיטים, שהוא בא ומסתכל, אבל הוא לא מסתכל על הצד השני, הוא רק בא ואומר, אתם ואתם ואתם. אבל אני מסתכל על הצד שני, בוא תסתכל על הצד של החרדים, על הצד של הספרדים, אבל אני אומר לך שאני עם החרדים. על הצד של הפריפריה. אני ספרדי, על מה אתה מדבר? אז בוא תתחיל להוציא את הצד הזה. אבל מה זה להוציא את הצד הזה? אני כל הזמן מוציא, אני מתנהג כמו ספרדי, אחי. מה זה? או! מי עושה? מי? ככה מתנהגים? שמעתם את זה? הוא מתנהג כמו ספרדי. אני לא מתכחש. מה זה ספרדי? ספרדי מבחינתי זה אחד שיודע שהוא חם, שהוא אוהב, אוקיי? שיש בו גם, תמיד יש בו איזה נגיעה של היהדות בו, אצלי זה באמת משהו מאוד עמוק גם. לא יודע, זה משהו ספרדי. ובשבילי מרוקאי הוא בלונדיני. האינטליגנציה שלך מאיזה צד מגיעה? האינטליגנציה שלי, מאמא שלי היזמית, אמא רוקאית. אני את היזמות למדתי מאמא שלי, תקרא כתבות, אמא שלי לימדה אותי את היזמות. אבא שלי הוא היה חמור עבודה. אבל אבא שלי גם, אבא שלי בכלל נולד בלבנון. אז לא יודע, זה אשכנזי נולד בלבנון. אז אתה בכלל שחור מכל הצדדים. אבא שלי גם שחור. הוא שחור עם טלטלים, כאילו נראה שחור. הבלונדיני הגיע ממרוקו. הבלונדיני זה ממרוקו, מה? כן, מה לעשות? מרוקאי בלונדיני, יש כאלה. קלטנו שם מכל הכיוונים.
טוב. סיימנו? אני לא מאמין, כי לא מצאתי את הפתרון. אז תזמין אותי עוד פעם. יש פתרון. עוד לא שמעתי את הפתרון. הפתרון הוא ש... אני אומר רק שחר, אם זה לא יצחק סבבה, יצחק, אני מתנצל אם אני מפריע לך בזה שאני מדבר עליך. אני רוצה לשמוע ממך מה הפתרון שאתה מוכן לעשות, לא שיצחק... אני מוכן לשבת עם אדם, שהוא אדם, הוא צריך להיות בסדר גודל של רוטשילד, של מנהיג. זה לא יכול להיות סתם מישהו מהרחוב, אוקיי? צריך מישהו כזה שיהיה מוכן לשים למטרה שלום בעם, ישים את דעתו האישית בצד, אוקיי? מישהו שכולנו מסתכלים אליו, מביטים עיניים אליו, זה לא יהיה ביבי, אוקיי? לא משנה מאיזה סיבה. הלוואי וביבי היה מוכן, אבל הוא לא רוצה לאחד עם. מישהו ששם את זה למטרתו, ושמוכן לדבר איתי, ואני אשב איתו ונעשה קבוצה, והוא יהיה הזרקור שיעשה שלום בעם. כי אם לא יהיה שלום בעם, לא יהיה שלום בשום דבר. ישי גרין. ביי אחי. תודה רבה. אהבתי אותך ממש. יאללה, הנה שמאל, אני שאוהב אותי. אני מעלה את זה לטוויטר, את כל הפיתוחים האלה, את כל האהבה הזו. אוהב אותך, אוהב אותך, כן? אולי השלום יתחיל מפה, מהקטנים, מלמטה. חבר'ה, תודה רבה. תודה רבה, נהניתי. אתם מוזמנים להמשיך לצפות באתר האינטרנט, בערוץ היוטיוב, בדף הטוויטר, וגם להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, תאמינו לי, שווה.